מה שקרה בשביעי לאוקטובר זה שבר נוראי מכל הבחינות, ואני לא ארחיב על זה כי כולנו בתוך זה. ופעם ראשונה זה הביא אותי לשאול שאלות ולהיות מאוד עסוקה מבחינה רגשית בעיקר במה שקורה לי. עכשיו אני הגעתי לכאן למקום שאנחנו נמצאים, רוב הקיבוץ, במתח, בלחץ. לא בפחד קיומי, אבל כן במצב לא רגיל, במצב שמפריע לי לחיים הרגילים של יום יום. התחלנו ללמוד, בעצם למדנו 4 ימים, כמה זה היה, איזה 8, 9, 10 שעות, משהו כזה, ופתאום שוב, אני מתחילה ללמוד כלי שלא דורש ממני להתאמץ בכלל, ואני מתחילה לראות שינויים בי. המתח או הלחץ שאני חוויתי כשהגעתי לכאן, זה היה מסוג של להתווכח פה ושם עם מישהו למרות שלא מתאים לי, או לא להסכים, או אולי להתעצבן על דברים קטנים שביום יום באמת מי מתעצבן עליהם. ופתאום הרגשתי שאוקיי, בוא נכניס את החיים שלי עכשווים לפרופורציות אחרות. בימים הראשונים, סך הכל, אנחנו למדנו את הקורס לפני 9 ימים. זה לא כל כך הרבה זמן, אבל מאז אני תלמידה טובה ואני עושה 2 מדיטציות ליום. זה נתן לי בהתחלה באמת לשנות את ההתייחסות שלי לדברים הקטנים של יום-יום, להיות הרבה יותר שלווה עם עצמי, לקבל את המציאות ולחיות ולשחות בתוך המציאות בצורה הרבה יותר נינוחה, עם פחות ביקורת, עם פחות שיפוטיות. בימים האחרונים קרו דברים עוד יותר משמעותיים, ולמשל רה-ארגון של החיים החדשים שלי, הרי כמו כל מי שצופה בי עכשיו, אנחנו כרגע חיים של פליטים. ולא קל להיות פליט, בטח למישהו שאף פעם לא היה פליט, והחיים בעצם משתנים לגמרי. פתאום ההסתכלות שלי אחרת, הסדר יום שלי הסתדר בצורה אחרת. יש לי פתאום איזה סדר יום שהיום בא מאוד חזק דווקא הבוקר לידי ביטוי, בכך שאני קמה יותר מוקדם ואני בן אדם שאוהב לישון. לא אוהבת לקום מוקדם. פתאום אני קמה מוקדם אחרי שישנתי 7-8 שעות, אני עושה את המדיטציה שלי, אחר כך אני יוצאת לריצה, ואחר כך אני חוזרת, ואני עושה, יש לי תפקיד בקהילה, ואז אני עוסקת בתפקיד שלי בצורה מרוכזת, ממוקדת. אני לא מרגישה יפה, אני לא מרגישה תשושה. אני מרגישה מין תחושה של סיפוק, שהחיים מתחילים להסתדר בסדר החדש. השקט, הרוגע, הפוקוס שזה נותן בדברים שאני עושה, שווה לגמרי לעשות את זה. ממליצה בחום, בחום.